שלום חברים, אפליקציית Save Planet חוגגת מסכי פתיחה חדשים שילוו אתכם מההרשמה, קביעת התקציב והכנת האפליקציה לשימוש ולדיווח שוטף. בואו נתחיל. לאחר ההרשמה אני אראה פה את מסך הברוך הבא, אני אעשה הבא. האפליקציה תשאל אותי עם איזה מטבע אני משתמש, היא כבר בחרה לי שקל, אני אקבל את זה. היא תשאל אותי מתי מתחיל המחזור הפיננסי שלך, באיזה יום. זה בעצם היום שבו כרטיסי האשראי יורדים והמשכורת נכנסת. היא בחרה לי כבר 10, אני מעביר את זה ל9, ל9 לחודש, ועושה הבא. במסך הבא אני צריך לכתוב כמה אני מצפה להכניס החודש בהכנסות. נכתוב פה סכומים עגולים בשביל ההדגמה. 10,000 ש"ח משכורת, נכסים להשכרה, 1,000 ש"ח, נכתוב פה ביטוח לאומי 200 שקל, אני אעשה הבא. במסך הבא אני בעצם מכניס אילו הוצאות קבועות יש לי כל חודש. זה יהיה בדרך כלל דברים כמו שכר דירה, כבלים, לוויין, טלוויזיה, ביטוחים. אני אכניס פה מספרים ואני אעבור הלאה לחלק המעניין שהוא ההוצאות המשתנות. כאן אתם שמים את מה שנראה לכם, אל תדאגו, אתם יכולים אחרי זה לשנות, אבל נראה לי שאני מוציא 5,000 ש"ח בחודש בסופר ובאוכל, מסעדות 1,500 ש"ח, הלבשה והנהלה 1,000 ש"ח, ואני יכול להמשיך עוד ועוד. רכב 1,500, דלק, ומה שנראה לי. אני ממשיך הלאה, ובעצם סיימתי את שלב הגדרת התקציב, ואני יכול להתחיל לעבוד עם האפליקציה, להיכנס לאחד התקציבים שכבר קבעתי לי, ולדווח קנייה בסופר. שמור, דיווחתי כבר את ההוצאה הראשונה שלי, מזל טוב. וכמו שאמרתי קודם, אני יכול לעדכן גם את התקציב שקבעתי בהתחלה, אם אני אלך לקטגוריה וילחץ קבע תקציב, ואני אשנה את התקציב פה ל-1,200, וככה שיניתי את התקציב. אני יכול גם להוסיף קטגוריות, למחוק קטגוריות לא רלוונטיות, ולהמשיך לתחזק את האפליקציה בשוטף, וכך לשלוט בהוצאות שלי. זה הכל, אני מקווה שהווידאו הזה עזר לכם. אם יש לכם שאלות תכתבו לי פה למטה, שיהיה המון בהצלחה. ביי.